שאנשים המציאו בחלל, כולל מזריקים. אני לא יודע מי מכם, יש פה מישהו שמזריק אינסולין כל יום? אין פה אף אחד כזה? איך יכול להיות? אז אינסולין, המזריקים המודרניים היום הומצאו לכל מיני מחקרים ולכל מיני דברים אחרים בחלל. הרבה דברים ברכב שלנו, כל מיני כלי בטיחות, בקרה, כולל אלקטרוניקה מאוד מפותחת, אלה דברים שהומצאו בחלל. יש דברים, זה קצת משהו שהוא הולך בצורה הפוכה. לחלל, לטיסות ארוכות, למשל, אם ינחתו עוד פעם לירח, כשנחתו לירח, גם בטיסות היום לא לוקחים את המחשבים המודרניים. דווקא לוקחים אלקטרוניקה שהיא הוכיחה את עצמה כבר לפני 5 שנים. לא יקחו ווינדוס, איזה יש לנו עכשיו, 2010? ב-2007. לא יקחו את זה ווינדוס 2007. בשום פנים באופן. משום שעד שלא יצילו את כל הבאגים שלו, לא רוצים להתנסות עם זה בחלל. תמיד יקחו משהו ישן. אבל, כמו שאמרתי, החלל מחזיר לנו המון חידושים. זאת אומרת, חידושים באלקטרוניקה, בפיתוחים ובתוכנות, ייקחו דברים אחרי שהוכחו לפחות 5 שנים על כדור הארץ, ולא ייקחו את הדברים הכי מודרניים, למרות שהם יכולים להיות מדהימים ומשופרים בדרגתם. הנחיתו את אפולו 11 ואחרים על הירח עם מחשב שפלאפון פשוט מחזיק בערך איזה 40 מחשבים כאלה. כלומר, עם תוכנות מאוד פשוטות ומאוד ראשוניות, הצליחו להנחית אותה בגלל מחשב, אבל המחשב היה והתוכנות היו מאוד עתיקות, לכן זה הולך, וגם האיץ את המחשבים והאיץ את הפיתוח, אבל מצד שני אמרתי שלוקחים תמיד דברים פתוחים.